האילתים האלה, זה אנשים שפשוט, אי אפשר להסביר את זה. אין מילים. מהרגע שנכנסנו לכאן, אין מילים. התושבים המדהימים שנותנים לנו פה הכל, אנחנו אוהבים אתכם. תדעו שאנחנו שמורים ובטוחים, שכל עם ישראל, שכל העולם ידע מה זה אילת. אילת עוטפת עזה. אילת עוטפת עזה. אילת זה הבית שלכם, היום ותמיד. אנחנו גאים להיות אחים שלכם.